אנחנו נמצאים בצפון עמק החולה, בנקודה הצפונית ביותר, לא רחוק מתל דן, ממקורות הדן. לא רחוק מאיתנו זורם החצבני, ופה יש בעצם את מפגש דן חצבני, מפגש נחלים. אנחנו חיים בתוך כל הצמחייה הזאת, שהדבר המדהים שאת כל העצים פה, או כמעט את כל העצים, אנחנו שתלנו. יש לנו כאן משתלה של עצים מקומיים, ואנחנו עסוקים כל הזמן בשתילה ירוקה. שהגענו לכאן, היו פה נחלים ללא עצים כלל וכלל. הנחל שזורם פה בעצם זה הדן. הדן הוא נחל קר מאוד, מים קרים של 16 מעלות כל השנה. בעצם זה הנחל היחיד בארץ שאפשר לגדל עליו את דגי הפורל, שגדלים כאן אצלנו. הדגים האלה הם דגים שמגיעים מהחלק הצפוני של כדור הארץ. הדגים האלה אוהבים מאוד מים קרים, וכמה שהדן הוא קר, זה עדיין הרף העליון החם ביותר לדגים האלה. זאת אומרת, אם הטמפרטורות יעלו פה קצת ל-20 מעלות, לדג הזה כבר יהיה קשה מאוד להתקיים. המתחם הזה בעצם זה מתחם שמשלב חקלאות, גידול דגים, אם זה דגי הפורל או אם זה דגים לייצוא לענף הנוי. הדגים יוצאים מהמים לתוך מסעדת דג על הדן, מסעדה שמכירים כבר הרבה מאוד שנים, מסעדה בעצם מאוד מאוד ירוקה, מסעדה לגמרי בתוך הטבע, מתחת לעצים עליים שפזורים, מים מסביב עם ברווזים וציפורים ובעלי חיים שמסתובבים כאן. במסעדה הזאת אוכלים פורלים טריים לחלוטין, מהדן, דגים שאנחנו מגדלים פה, אפילו את הלימון שסוחטים על הפורל אנחנו מגדלים אצלנו. המתחם התיירותי שלנו משלב גן אירועים בתוך הטבע לאורך הנחל, גן אירועים קטן וסימפטי. ראינו שבמהלך הזמן אנשים מאוד סקרנים לגבי המקום ושואלים הרבה מאוד שאלות, ופתחנו מרכז מבקרים. מרכז מבקרים זה סיבוב של קרוב בין 3/4 שעה לשעה, שמסתובבים עם מדריך חביב או מדריכה שמסבירים על המקום ועל הטבע ועל האזור, ונכנסים לתוך גידול הדגים, חווייתי מאוד, נוגעים בדגים ומאכילים דגים וממיינים דגים, ועושים סיבוב שלם בתוך כל המקום הזה, ומקנחים בשתייה קרה, וזה טיול מאוד יפה ומאוד מומלץ. יש טרנד הולך וגדל של משפחות מכל המעמדות, בלי יוצא מן הכלל, שרוצים לצאת בעצם לטבע ולישון בחיק הטבע, דבר שנהוג כבר עשרות שנים באירופה, בארצות הברית, אוסטרליה וכו'. קמפינג ירוק לחלוטין, מתחת למטע פקנים שלנו, ובתוך הקיבי, לאורך החצבני, עם מערכת שירותים מאוד מפנקת, אם זה מקלחות ושירותים ושירותי נכים וכן הלאה וכן הלאה. במקום אתר שייט, ממש בתוך הקמפינג, ככה החבר'ה שהתעוררו בבוקר מהקמפינג, פותחים את העיניים, עולים על הסירות וגולשים בעצם לחיבור משולש באזור מרהיב. בעצם הנקודה היחידה שבה 3 נחלים מתחברים להם יחדיו ויוצרים נחל חצבני הרבה יותר רחב ואיתן. בקיצור, חווייתי ביותר.